שלום לכל תלמידי איזיווי, אנחנו משאלה מספר 12, בפרק כמותי הראשון של חורף 2020, בואו נפצח אותה ביחד. מספר המשתתפים שהצעירו בסקר של חודש מאי שהצביעו ליעל, גדול שווה למספר המשתתפים שהצעירו בסקר של חודש מרץ שהצביעו לאהובה. זאת אומרת, יש לנו בחודש מאי, מצביעים ליעל, וחודש מרץ הצביעו לאהובה. נסמן את החודשים שיהיה לנו יותר קל לעבוד. בואו נסתכל על התרשים, אוקיי? נסתכל על, קודם כל, על יעל. קודם יעל, אנחנו רוצים מחודש מאי, יש לנו 50% תמיכה מתוך 7,500. אנחנו יודעים שזה חצי מהאנשים שהצביעו סך הכל בסגר, שזה חצי מ-5,700, זה מי שיעל. עכשיו, אהובה מצד שני, בואו נראה מה, כמה הצביעו לאהובה. אז אהובה בחודש מרץ הצביעו רבע מ-5,000. רבע מ-5,000. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יכולים לחשב את כמות המצביעים שיצביעו לאהובה וכמות המצביעים שיצביעו לאל ולחשב את היחס ביניהם. אבל יש לנו דרך קלה יותר, דרך פסיכומטרית של הבנת יחסים. מה היחס בין 5,000 ל-7,500? אני יודע שכדי להגיע מ-5,000 ל-7,500, אני צריך להגדיל את המספר פי 1.5. זאת אומרת, צריך להגדיל אותו פי 1.5 כדי להגיע ל-7,500. ואת רבע אני צריך להגדיל פי 2 כדי להגיע לחצי. אוקיי? זאת אומרת ש כדי להגיע ממספר התומכים של אהובה למספר התומכים של יעל, אני צריך לכפול גם פי 1.5 וגם פי 2. סך הכל אני צריך להכפיל פי 3. זאת אומרת, 2 כפול 1.5. ולכן, מספר המשתתפים שהצהירו בסקר של חודש מאי שיצביעו ליעל, גדול פי 3 ממספר המשתתפים שהצהירו בסקר של חודש מרץ, שהצביעו לאהובה. אני חוזר. יכול להיות שהדרך הזאת היא לא מובנה. היא לא מובנת, סליחה. ולכן אם מי שלא מבין אותה, זה בסדר לבצע את החישוב. לבצע את החישוב של 5,000 חלקי 4 ו-7,500 חלקי 2, למצוא את מספר המשתתפים ובאמת למצוא את היחס. מה שהראיתי כאן זה דרך פסיכומטרי, נחמדה יותר, של הבנת היחסים. אוקיי? אנחנו רואים מה, בכמה אני צריך לכפול את מספר המשתתפים המעודדים של אהובה, כדי להגיע למספר התומכים של יעל. אוקיי? לכן, כדי להגיע ממספר התומכים של אהובה ליעל, אני יכול לכפול את רבע, אני צריך לכפול את רבע פי 2, נכון? רבע כפול 2 זה חצי, בדיוק החצי שיש ליעל, ומ-5,000 ל-7,500 זה פי 1.5. סך הכל הכפלתי את מספר התומכים של אהובה גם פי 2 וגם פי 1.5. סך הכל פי 3. ולכן תשובה מספר 3 היא התשובה הנכונה.